שבת שלום ומבורך, ערב שבת קודש, פרשת שופטים. בפסוק מוזכר העניין של עדים. כתוב, על פי 2 עדים או 3 עדים יומת המת, לא יומת על פי עד אחד. הפשט הפשוט הוא, בשביל להרוג בן אדם מיתת בית דין, צריך 2 או 3. אי אפשר על פי עד אחד. אבל יש רמז יפה בפסוק הזה, כתוב, הגמרא מביאה, שאלו את החוכמה, נפש החוטאת, אדם שעשה עבירה, מה דינו? מה היה העונש שלו? אמרה החוכמה, חטאים תרדוף רעה. יקבל איסורים עד שימות בייסוריו, אין לו תשובה. שאלו לנבואה, נפש החוטאת, מה דינה? אמרה הנבואה, נפש החוטאת היא תמות. שאלו לתורה, נפש החוטאת, מה יהיה אם אדם חטא עשה עבירות? ידוע, מה כתוב בתורה? יביא קורבן ויתכפר לו. זה 3 הללו. שאלו את הקדוש ברוך הוא, להשם יתברך, נפש החוטאת, אדם שעשה עבירות, מה דינו? אמר הקדוש ברוך הוא, נפש החוטאת יעשה תשובה ויתכפר לו. אין דבר העומד בפני התשובה. אפשר לעשות תשובה. אז זה רמוז בפסוק, על פי 2 עדים או 3 עדים יומת המת. מישהו צריך למות. למה? החוכמה והנבואה אמרו שהאדם ימות, או על ידי איסורים או מיתה מיד. או 3 עדים, גם השלישי, מי זה התורה? יומת המת. למה? אמרה יביא קורבן. קורבן זה להרוג, להמית את הבהמה, לשחוט את הבהמה. אז על פי 2 או 3 עדים יומת המת. לא יומת על פי עד אחד. רק עד אחד אמר שלא להרוג אלא יעשה תשובה ויתכפר לו, דהיינו זה הקדוש ברוך הוא. זה גם כן רמוז במה שאנחנו אומרים בצדקתך, בשבת, במנחה, אדם ובהמה תושיע אדוני. מה הכוונה אדם ובהמה תושיע השם? שגם את האדם שלא ימות וגם את הבהמה שלא יצטרך להביא קורבן, השם מושיע. איך? על ידי שאמר שיעשה תשובה ויתכפר לו. עכשיו זה גם כן קשור לעוד פסוק בפרשה. אם אפשר לעשות תשובה ומתכפר לו מיד, כתוב בפסוק, מי האיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו. הכהן עומד ומכריז מי לא בא למלחמה, מי לא יוצא במלחמה. אחד מהם איש הירא ורך הלבב. מה זה ירא ורך הלבב? הגמרא אומרת, רש"י במקום מביא, אמר רבי יוסי הגלילי, האיש הירא מהעבירות שבידו. מי שמפחד מהעבירות שבידו לא בא למלחמה. אז שואלים, אם אפשר לעשות תשובה, למה? תגיד, איש הירא ורך הלבב יעשה תשובה. למה ישוב לביתו? למה הוא לא בא למלחמה? אפשר לעשות תשובה. הגמרא אומרת, אדם רשע גמור שאומר לאישה, הרי את מקודשת לי בתנאי שאני צדיק גמור, חוששים לקידושין, יכול להיות שהיא מקודשת מספק, צריכה גט. למה? אולי הוא ערער תשובה בלב. אתה רואה שאדם מערער תשובה בלב, נהפך לצדיק גמור. אז שיערער תשובה בלב וייצא במלחמה. תשובה צריך לדייק במילים. רבי יוסי הגלילי אומר, האיש הירא מהעבירות שבידו. מה זה שבידו? איזה עבירות יש לאדם ביד? גזל, גניבה, גזל, חמאס, דברים כאלה. זה לא יעזור אם אדם יעשה תשובה. חייב להשיב את הגזלה. לכן אמר לו, ילך וישוב לביתו. בימים הללו של חודש אלול, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לשוב לפניו בתשובה אמיתית וגמורה, אמן כן יהי רצון.